להעביר, אתה רוצה שנבוא לשבוע שלא יהיה רק סיסמה שי בואי. אני שמתי להם הכשרה כי אני רוצה להביא את המוצאים שלי הרבה יותר חניכים שתפים את בידיים. כל זה להתעתק בשביל החניכים. הבנו כדי שיהיה טוב לחניכים בסוף השבוע וללמוד מה זה תפתח להתלבש. זה היום עיון גדול ולגדל. אני שם את המסר, את הנושא של השנה תיתן לחריב בימיך, מסר להווה, וגם להכשרה, חודש ארגון. בנושא תיתן לחריב בימיך, עומדים בעצם מה זה אומר, להעביר את זה לחניכים, ללמוד, לדעת, להבין, לעזור לחניכים. חודש ארגון לא לסיים בצדד קירות בריבוד זה אלא להעביר וערכי, כן. למדתי מהר הכשרה שלא נשב ולחכות כמו שיקרה, אלא לפעול בשביל. חודש ארגון הוא לא סתם חודש, כי אני יכולה לעשות בחודש הזה מלא דברים שקשורים לנושא.